אודישנים. ביום שישי! וואי, ממש כמוהו! יאללה, בואי, מה תשאירי? מה שלומך? נשמה, הכל טוב? בסדר, ברוך השם. מה את עושה את השבת? כן, הייתי שבת שעברה, אז עכשיו אני חוזרת. חשבתי. מה את לבושה ככה כל כך יפה? לאן את הולכת? תקשיבי, אני הולכת עכשיו לאודישנים של The Voice, אבל זה לא להפצה, סבבה? אפילו ההורים שלי לא יודעים. מה? וואו, בהצלחה. מה הפרצוף? שום פרצוף, ואת יודעת. יודעת מה? בדקת, התייעצת, חשבת על זה? האמת שלא, אבל את יודעת, זה החלום שלי. מה, את לא עושה את זה? לא, בגלל שאני מבינה שההלכה באה מתוך בחירה שלי, וזאת הדרך שבחרתי. את צריכה להבין, ההלכה לא מגבילה, אלא מכוונת. אם החלום שלך הוא לשיר, את יכולה להגשים אותו גם עם ההלכה. כן, אבל... את לא צריכה לענות לי, אלא לעצמך. ואני חייבת ללכת לאוטובוס. טוב, יאללה. שבת שלום. תודה. עוד מעט שבת ואני קצת ממהרת. מתי אני נכנסת? מה השם עכשיו? יעל דביר. כמה דקות. אוקיי, תודה. אהלן, מה נשמע? טוב? מה, מצוין. היי, את לא דתייה? מה את עושה פה? מה זאת אומרת? מה שאתה עושה פה? תראי אותי ככה. אני הייתי בעולם הזה, אני יודע מה מותר ומה אסור. ומה קרה? פשוט הבנתי שזה לא בשבילי, כל החוקים האלה והמגבלות, להיכנס לפרטים הקטנים. אבל עזבי אותי, יותר מעניין אותי מה את עושה פה. פה בישי ערווה וזה. כן, אבל... דביר? היה דביר? כן. חשת אודישן? מה היה? אוקיי, טוב. יאללה, ביי דביר, בהצלחה בדרך שתקרב. אני פשוט הבנתי שזה או הכל או כלום. אוקיי, תודה. למה שאתה הולכת? יש לה שבת להכניס. מה בעיה? שלום. יאוי! הגעת! איפה את? מה להקשיב? שבת! שבת, את לא רואה, איפה את? כנסי להתרחץ ונדבר אחר כך, השבת נכנסת. טוב, טוב. רוצי. הייתי באודישן. איזה אודישן ביום שישי? מה? האולפנה שלך לא יודעת ששבת נכנסת? לא, עם האודישן The Voice. The Voice? זה לא תוכנית בטלוויזיה? ולא חשבת להתייעץ איתי? או עם אבא? להתייעץ? על מה בדיוק? על זה שאת הולכת לתחרות שירה לשיר בטלוויזיה? יאללה, די, מה? שמעתי מספיק. שמעת מספיק ובכל זאת הלכת. זה נראה לך מתאים? זה הרי בניגוד להלכה. ובניגוד למה שאת משדרת. למה, מה בדיוק אני משדרת? די, מה זאת אומרת? כל היום הלכה, צניעות, חוקים, הגבלות? די, אני לא מאמינה שאת מדברת אליי ככה. ואת יודעת מה הכי משגע אותי? למה לא שיתפת אותי? כי אני כבר יודעת איך תגידי. לאן אלך, אנה אפנה, כשנחמה תתרבי. איך אברח, איך לא אפנה. בין אמת לאמת,
בין הנסתר לנגלה, בין העולם הבא לעולם הזה. יאיר, חיים שלי, כפרה, הקשבתי לך. אם החלום שלך זה לשיר, יכולה להגשים אותו גם עם ההלכה. אני פשוט הבנתי שזהו הכל או כלום. יאיר! מה את לבושה ככה כל כך יפה? לאט הולכת? יאיר, חיים שלי, כפרה, הקשבתי לך. זה לא תוכנית בטלוויזיה. לא יודע, מה אתה עושה? איפה? אין תקבל את המצב. ההלכה באה מתוך הבחירה שלי. זה הרי בניגוד להלכה. ובניגוד למה שאת משדרת. אם החלום שלך זה לשיר, יכולה להגשים אותו גם עם ההלכה. אני פשוט הבנתי שזהו הכל או כלום. הכל או כלום. כוון אותי שיהיה כלי לשליחותך, תשקע אותי עד שתנבוט בי השמחה, תזכיר לי שוב שהכאב שבתוכי הוא רק מפני שלא מצאתי את דרכי אל ישותך שחבויה בתוך ליבי. סלל תחתיי שבילים זרועים בהצלחה, תן לי אומץ רק לדעת את כוחי, להאמין בעוצמתי, להאמין